לפני כמה שנים הלכתי לחתונה של אחותי, יחד עם המשפחה שלי. בחתונה פגשתי את סבתא שלי, סבתא ג'אנט. הייתי צריך להציג את עצמי בפניה מספר פעמים. למה? כי כל פעם מחדש היא פשוט לא זיהתה אותי. כל פעם היא שאלה אותי את אותה השאלה, אתה הבן של ויקטור? ובכן, עם המציאות הקשה הזו מתמודדים עשרות מיליוני חולי האלצהיימר ברחבי העולם. החוויה המורכבת הזו הביאה לי את המוטיבציה לחקור את מחלת האלצהיימר. אחד הגורמים המרכזיים להתפתחות המחלה הוא הצטברות של חלבונים במוח, הגורמת למוות של תאי המוח, לניוון מערכת העצבים ולתפקודיות קוגניטיבית לקויה, הבאה לידי ביטוי, בין היתר, באובדן הזיכרון. במחקר שלי התמקדתי בחלבון שנקרא הפפטיד המעגלי, שהמבנה המיוחד שלו מאפשר למנוע את רעילות של צפירי החלבונים. בניגוד לחלבונים אחרים בתחום, הפפטיד המעגלי מאיץ את תהליך הצטברות החלבונים, עד המצב המתקדם ביותר, הנשב פחות רעיל מצורת הביניים. לכן, הפפטיד המעגלי הראה יעילות רבה בניסויים, במניעת מוות תאי, ובמניעת הפגיעה בעברונים חשובים בתא. לסיכום, השיטה החדשנית של הפפטיד המעגלי למניעת הרעילות של צווירי חלבונים הוכחה כיעילה במחקר זה, והיא סוללת את הדרך למחקר המשכי עליה ועל הפפטיד המעגלי, שעשוי לקדם משמעותית את חקר מחלת האלצהיימר. כל זה נעשה בסופו של דבר לשם מטרה אחת, לתת תקווה לעשרות מיליוני חולים ברחבי העולם, ביניהם גם סבתא ג'אנט, לחיות חיים בריאים, מלאי זיכרונות, בכבוד.